אנחנו פותרים עוד שאלה, הכנה לצו ראשון, שאלות מן הסוג שיתנו לכם בקביעת דפר. אז הנה השאלה. הקישור לבוחן הזה, יש לי בוחן, מבחן כזה, קורא לו מבחן 10, יש שמה 10 שאלות, תפתרו אותם, מה שלא מובן, תראו את הסרטון. אל תראו את הסרטון לפני שאתם עונים על הבוחן. לג'וי יש 22 חטיפים, וכל יום הוא אוכל 2. למוניקה יש 10 חטיפים, וכל יום היא אוכלת 1, וקונה 2 נוספים. לאחר כמה ימים, לג'וי ומוניקה תהיה כמות זהה של חטיפים. בסדר? אז תקראו את השאלה, תפנימו, להכיר את הסגנון, את הדיבור, לפעמים דברים פשוטים מסתתרים אחורי מלל כזה. אז שימו לב מה קורה לג'וי. ג'וי הוא מתחיל מ-22 וכל יום יורד לו 2. כל יום יורד 2, כל יום יורד 2, כל יום יורד 2. מוניקה, שימו לב מה קורה, היא אוכלת 1 אבל קונה 2. אז מה קורה לכמות שלה? הולכת וגדלה, נכון? בכמה היא גדלה? גדלה ב-1. היא אוכלת 1, אבל קונה 2. אוכלת 1, קונה 2. יורד ל-1, והיא מוסיפה 2. יורד ל-1, והיא מוסיפה 2. אז הכמות שלה גדלה ב-1 כל פעם. מה שאנחנו נעשה, בדברים כאלה, נעשה במהירות, מה המצב של כל אחד. תראו, חרי יום, חרי יום. ג'וי, אולי נרשום פה ג'וי ומוניקה. אחרי יום, אחרי יום, ממש אני רושם אחרי יום, לא כותב את ההתחלה. אחרי יום אצל ג'וי יש 20 חטיפים, כי הוא אוכל 2, הוא לא קונה. ואצלה, כמו סיכמנו, זה עולה ב-1. היו לה 10 חטיפים, עכשיו אחרי יום יש לה 11. זהו, מפה אני יכול לרוץ יותר מהר. עוד יום עבר, והוא 18, כי הוא יורד. עוד יום עבר, והיא 12. כי אצלה זה עולה ב-1. עוד יום עבר, והוא 16, כי הוא אוכל. וזה עוד יום עבר, והנה 13. עוד יום עבר, ואצלו זה 14, כי הוא אכל 2, ואצלה היא מוסיפה 1, זה 14. הנה היום שבו תהיה כמות זהה. כמות חטיפים זהה לג'וי ומוניקה. מתי זה היה? אתם זוכרים? זה היה אחרי יום ראשון, שני, שלישי, זה אחרי 4 ימים. אחרי 4 ימים, ולכן התשובה 4. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.